טוב, אז יש מקומות מקדימה. הרב סרוצי, יש פה שורה ראשונה, יש מקומות במזרח. אז בוקר טוב לכולם. אנחנו מאוד שמחים ומתרגשים להיות פה. בטח ובטח ביחד עם כל כך הרבה שותפים, גם עם הרבה יזמים ויזמות ויזמים חרדים מדהימים, וגם עם הרבה שותפים לדרך ותומכים וחברים. מה שאנחנו הולכים לעשות זה כמה דברי ברכה קצרים מהשותפים שלנו, ואחר כך נעבור למנה העיקרית של הסטארט-אפים. השותפים בתוכנית הזאת, זכינו במחזור הנוכחי וגם במחזור הקודם, זאת אומרת, קמא-טק יש כבר 7 מחזורים של סטארט-אפים, אבל במחזור הנוכחי והקודם זכינו לשתף פעולה עם המעוף, שזה בעצם זרוע של הסוכנות לעסקים קטנים ובינוניים, ושותפות נפלאה, בעצם משרד הכלכלה, הסוכנות, המעוף, זה כמה גופים שמשתפים פה פעולה יחד, וגוגל פור סטארט-אפס שגם מארחים אותנו. אז קודם כל אני רוצה לשמוע כמה דברי ברכה מיניב ומגולן, ואחר כך מיובל, המנהל של גוגל פור סטארט-אפס בישראל ובעוד מדינות, ואז אנחנו נעבור לשלב הבא. אז תודה רבה לכולם, בוקר טוב. כמובן שגם בימים הקשים האלה אנחנו כל הזמן נושאים תפילה. גם אנחנו בעצם פועלים לאורך המלחמה, גם לשלום חיילי צה"ל, הפצועים, החטופים. יש אפילו אצלנו חלק מהיזמים, אני אציג עוד בהמשך, שהם חיילים ומשרתים במילואים, חלק לא נמצאים איתנו, וחלק כן נמצאים איתנו, אבל חלק מהם משרתי מילואים, ואנחנו באמת מתפללים לישועת השם לעם ישראל, לחטופים, לפצועים ולכל החיילים ולכל עם ישראל. וכמו שאמר לי פה מישהו מקודם, אמר לי בועז, היזם של ביזאבו, שנמצא פה איתנו, ביזאבו, מי שלא יודע, זה סטארט-אפ ענק ומאוד מצליח, הוא אמר לי, דווקא בימים האלה, דווקא בתקופה הזאת, יותר חשוב מאי פעם לעשות את העבודה הזאת, לקרב לבבות ולעשות יותר למען העתיד של עם ישראל, העתיד המשותף של כולנו, להצמיח חברות, להצמיח סטארט-אפים ולהצמיח תקווה לעם ישראל. אז באמת תודה לכולם שבאתם, שיהיה בהצלחה לסטארט-אפים, ויניב, בבקשה. תודה מוישי, תודה לכולם. אז להמשיך ככה את הדברים של מוישי, ובאמת התוכנית הזאת היא תוכנית של בעצם משרד הכלכלה, ובעצם אנחנו מגיעים עם העוף, שזרוע הביצוע של משרד הכלכלה, ומפעילים את השירותים ואת המוצרים של משרד הכלכלה לעסקים קטנים ובינוניים. התוכנית הזאת היא חלק מתוכנית הרבה יותר גדולה שנקראת מעוף-טק, ומעוף-טק בעצם זו תוכנית שבאה ושמה לעצמה מטרה להנגיש יזמות טכנולוגית לפריפריה, בין אם פריפריה חברתית, בין אם פריפריה גיאוגרפית, וזה הסיבה בעצם שאנחנו כאן, וזה הסיבה שבגינה התחלנו את התוכנית הנפלאה הזאת. כמו שדיבר ככה קצת באמת על המלחמה, וכמו כל כנראה חיים של סטארט-אפ, האי ודאות תפסה אותנו גם בתחילת התוכנית הזאת. התוכנית הייתה אמורה להיפתח מיד באוקטובר, והייתה אי ודאות גדולה לגבי מתי מתחילים אותה ובאיזה פורמט מתחילים אותה, ואיך אנחנו חוזרים לשגרה, ואני כל כך באופן אישי נרגש ושמח להגיע לרגע הזה, כי עשינו את ההתאמות הנדרשות, ובסופו של דבר הפעלנו תוכנית נפלאה עם 13 מיזמים, תכף תשמעו אותם, זו המטרה שבגינה התכנסנו, אז אני לא אכביר במילים, כי באמת אני רוצה שתכף נשמע כולנו את המיזמים פה, אז אני אאחל קודם כל תודה רבה לכל מי שהגיע, מוישי ואברהימי, שותפות באמת נפלאה, אני חושב שעשינו דרך נפלאה ביחד, תודה רבה לכם, תודה רבה לגוגל שמארחים אותנו, ולכל המשקיעים והאנשים הנוספים שהגיעו לפה לצפות, לראות ולתת מהידע הגדול שלהם, גם היום וגם לאורך התוכנית. אז באמת שיהיה יום מוצלח, פורה, ועם המון הנאה גם. תודה. גולן. תודה.
בוקר טוב לכולם. אני ממש שמח להיות פה. נפגשנו פה, נדמה לי, לפני 6-7 חודשים באירוע השקה, והדמויות אני זוכר אותם. עברו לא מעט דברים בחודשים האלה, אני מאמין לכל אחד ברמה האישית וברמה הלאומית גם דברים שקורים. ואני, בסופו של דבר אנחנו מסיימים את התוכנית. זה לא בדיוק סיום, זה סיום של הפרק הראשון ותחילה של הפרקים הבאים שלכם. אז אני לא רוצה לקחת יותר מדי זמן, אני רוצה קודם כל להודות לשותפים הנהדרים שלנו מקמא-טק. מוישי, תודה רבה. אברהימי, נהדר. איפה אתה? אוקיי, מסתובב, מארגן שהכל בסדר. תודה רבה למוישי ואברהימי, באמת שותפים נהדרים. תודה לכל האורחים שהגיעו מכל הקשת הכלכלית. תודה רבה גם נציגי מלגם, רועי אלבז, גיל וייל שנמצא פה, וליאור מגרה ממלגם. בסופו של דבר, אתם יודעים, המלחמה, כולנו חווים אותה, וזה כמה חודשים שלא פשוט ברמה העסקית, וקראתי לא מזמן ש80% מהסטארט-אפים מדווחים על קשיים בתקופה האחרונה, אבל אנחנו פה יחד איתכם לריצה למרחקים ארוכים, ואסור להרים ידיים ולא לוותר. אם יש לכם רעיון טוב, תאמינו בו. אם צריך לשנות אותו במהלך הדרך, תשנו אותו, לא להיות מאוהב ברעיון, ואם צריך להתאים אותו למציאות או לפעילות העסקית שלכם, תתאימו. אבל לא צריך להרים ידיים. אני מסתכל שנים אחורה, קורונה, מלחמה, כל הזמן יש לנו תקופות של שפל וגאות, ומסיבות כאלה ואחרות, שלצערנו חלקם זה ברמה העולמית, חלקם ברמה המקומית. לא לוותר, יש לכם רעיון טוב, תתמידו, תשקיעו, תזמו, ועסק טוב עם יזמים טובים יצליח בעזרת השם. אז אני מודה לכל השותפים, אני מאחל לכם בהצלחה. אנחנו פה לרשותכם, מעוף וקמא-טק, כל שירות שתרצו בהמשך, אנחנו נשמח לסייע. תודה רבה ובהצלחה. יובל איתנו? בבקשה. עד שיובל עולה על הבמה, אני רק רוצה להגיד לכם, טוב, אחרי שיובל, יאללה, אחריך. תודה רבה. ברוכים וברוכות הבאים לגוגל פור סטארט-אפס, לקמפוס. אנחנו שמחים לארח את האקסלרטור כבר כמה שנים. ואני חושב שבתקופה הזאת, למרות שאני כל הזמן עומד פה על הבמה, אני עדיין מתרגש, כי אני חושב שזה אירוע שהוא סופר מיוחד, במיוחד בתקופה הזאת, שיש כל כך הרבה דברים במארג שלנו בתור ישראלים, אבל אני חושב שעצם זה שאנחנו עושים את זה, והולכים לצאת מפה יזמים וסטארט-אפים, זה סופר חשוב, וסופר חשוב לנו להיות חלק מזה. פה יש לנו בבניין כמעט 40 סטארט-אפים בשלבי סיד, פרי-סיד, ממש ככה גייסו את ההון הראשוני. אנחנו מנסים שיהיה באמת כמעט 50% יזמות, ואני חושב שהדבר הכי חשוב זה להישאר אופטימי, והרבה פעמים שאני מדבר, ויצא לי לטוס לכנס עכשיו בתחום הבריאות, אז אני אומר להרבה אנשים, אם אתם פחות אופטימיים, תבואו לקמפוס ותתחילו לדבר, פשוט להסתובב פה ולדבר פה עם היזמים, ואתם תבינו כמה אנרגיות יש להם, ואתה אומר, וואו, כאילו זה מדבק. בדיוק נפגשתי עם ראש רשות החדשנות והזמנתי אותו לראות כמה אנרגיות יש להם, כי הם בסופו של דבר עכשיו מנסים לגייס את הכסף, הם על סף אולי לסגור את החברה, אבל בדיוק עכשיו יש עוד לקוח ועוד איזה חוזה. בסופו של דבר, עצם זה שאתה רק נמצא איתם פה, הדבר האחרון שאתה חושב זה לא להיות אופטימי. אז מדי פעם, זה אני כזה prescription, מרשם בשבילכם, להגיע לפה לחצי שעה, פעם בחודש, זה מעולה. וגם מבחינתנו, אני חושב שיש בעצם את המקום עצמו, אבל חוץ מזה, כל חיבור וקישור של היזמים והיזמות לגוגל, אנחנו פה נמצאים כבר למעלה מ10 שנים, אז אנחנו יכולים לחבר למנטורים, אם זה ללקוחות שלנו, ואם זה לטכנולוגיות של גוגל, שאנחנו נמצאים בהרבה מהתחומים. אז תרגישו חופשי דרך אברהים ומוישה, שאנחנו באמת שמחים, וזהו, ושיהיה לכם בהצלחה. תודה.
באמת, גוגל זה ממש בית, ממש מאז הלידה של קמא-טק, גוגל זה בית, תומכים ועוזרים הרבה מאוד. אז תודה ליובל. אחרונה חביבה בסבב הברכות, אחרונה חביבה עדי, שמנהלת את פועלים הייטק. גם פועלים הייטק תומכים ושותפים, ועוזרים לנו כבר הרבה מאוד שנים בכל הפעילויות, ואנחנו ממש שמחים וגאים על השותפות הזאת. בבקשה. מי שייסד את הקשר, זה נמצא פה, אני רואה, לכבוד הוא לנו, יאיר סרוסי, ממש אפשר להגיד אחד מהאדמו"רים, שהיה יושב ראש בנק הפועלים בזמנו, היום הוא יושב ראש של חברות יותר גדולות מבנק הפועלים, של צים, של אנלייט וכולי, שהוא בנה את הקשר הזה, והנה זה ממשיך. הדורות הבאים הם ממשיכים לעבוד. ברוך השם. נכון, אז אני לא כך הרבה מזמנכם, נעים להכיר. אנחנו זרוע בנקאות של בנק פועלים לסטארט-אפים וקרנות וחברות שעשו IPO, לאן שאתם תגיעו בעזרת השם. אני חושבת שהפעילות הזאת היא ממש האבן של ההייטק הישראלי. מה זאת אומרת? שההייטק הישראלי הוא מאוד מאוד דייברס בתחומים, אבל הוא חייב להיות דייברס באנשים, בנשים, באוכלוסיות, ומה שאנחנו עושים כאן ביחד מאוד מאוד חשוב לנו, ולכן אנחנו דואגים לארח ולעזור ולתת יד בכל מה שקשור לגיוסים, לחיבור משקיעים, אסטרטגיה, והצוות שלנו פה, אלעד ונועם, שכאן בשבילכם לכל דבר ועניין. אנחנו גם שמחים לתמוך בקמא-טק בכל מה שקשור להשקעות, וכחלק מהפעילות שלנו אנחנו מנהלים פאנד או פאנד, שאותו אנחנו משקיעים בקרנות ישראליות בכל הגוונים, אבל גם קמא-טק היא חלק שמגוון לנו ונותן לנו עוד דרך לתמוך באקוסיסטם הזה, שהוא חייב את הדחיפה קדימה, כי אחרת הוא לא יצליח. אז אנחנו כאן בשבילכם. שמחים שהגעתם לפיינל סטייג' והדמו די הגיע, ומחכים לפגוש אתכם בחוץ, לעזור לכם להתחבר, וזהו, בהצלחה לדוברים. תודה רבה. באמת שהכנתי מצגת, אבל אין כל כך זמן, אז אני אדלג על המצגת. אני רק רוצה לומר שתי נתונים מאוד חשובים. כשאנחנו התחלנו את הפעילות של האקסלרטור של קמא-טק, אני זוכר שהרבה אנשים אמרו לי, מה חרדי, יקים סטארט-אפ, מה הסיכוי? אחד המשקיעים הגדולים בארץ אמר לאברמי ולי בזה הזדמנות, הסיכוי שחרדי יקים סטארט-אפ יותר, הסיכוי שחילוני יכתוב פירוש רש"י יותר גבוה מהסיכוי שחרדי יקים סטארט-אפ. אבל כמה שנים אחרי זה, אנחנו רואים שזה עובד. למשל, יושב פה איתנו יוני לוקסנברג, שהוא היזם של אלמנטור, שהוא היה איתנו במחזור הראשון של קמא-טק. אלמנטור זה סטארט-אפ ענק, שמעסיק מאות עובדים, גייס יותר מ$100 מיליון מהמשקיעים הכי טובים בעולם. תבדקו אפילו בגוגל, אלמנטור מרקט שייר, מה המרקט שייר של אלמנטור? תראו שיותר מ10% מכל אתרי האינטרנט בעולם כולו בנויים על הפלטפורמה של אלמנטור, תחשבו מה זה. מי שמבין קצת את המספרים, זה מספר שהוא מטורף בכל קנה מידה. המרקט שייר של וויקס זה 2%, והמרקט שייר של אלמנטור זה 10%. 11, אברמי מעדכן שזה כבר 11, זה עלה עכשיו. אז למשל, יוני לוקסנברג זאת הוכחה שיזמים חרדים יכולים להקים סטארט-אפים ברמה הכי גבוהה העולמית. יושב איתנו פה גם עידן כהן, שגם עם השותף שלו ישראל גורט, גם הקימו סטארט-אפ מדהים בתחום הסייבר, גם צמחו באקסלרטור שלנו, גייסו הרבה מאוד כסף ממשקיעים הכי טובים בארץ, כמו מריוס נחט ואחרים, וקרנות, ומוכרים במיליוני דולרים מוצרי סייבר לחברות הכי גדולות בארצות הברית. אז גם יזמים חרדים ויזמות חרדיות כמובן יכולים להקים סטארט-אפים מדהימים, אין בזה ספק, ואנחנו רואים את זה אצלנו. ודבר שני, נשאל אתכם שאלה, מי יודע כמה אנשים חדשים נכנסים להייטק הישראלי בכל שנה? חדשים, הזרם הנכנס, כמה אנשים נכנסים כל שנה? אז דוח רשות החדשנות שיצא לפני שבוע אומר שבערך בשנים האחרונות בערך כל שנה נכנסים 10,000 אנשים חדשים להייטק הישראלי, שמגיעים מהאוניברסיטאות, מהמכללות, מהצבא, 10,000 אנשים. כמה מתוכם הם חרדים? אז בשנים האחרונות, כמות התלמידים החרדים, התלמידות והתלמידים החרדים ללימודי הייטק, זה 2,000 בשנה. זאת אומרת, בשנים האחרונות, 20%
מהזרם הנכנס להייטק הישראלי זה חרדים, זה מספר שהוא מטורף. אחוז החרדים בארץ זה בערך 11-12%, אבל בזרם הנכנס להייטק זה 20%. זאת אומרת שאנחנו נראה תוך כמה שנים, מה שנקרא גל ענק של עלייה של חרדים וחרדיות שיכנסו לעולם ההייטק ויעשו דברים מדהימים, ולכן יש לנו לפנינו, אני חושב, עתיד מדהים, בעזרת השם, שאנחנו נראה יזמות חרדיות ויזמים חרדים עושים דברים מדהימים וכובשים את העולם. ואנחנו נעבור למנה העיקרית. היזמת הראשונה, פשוט יש פה לחץ של זמן, זאת שלהבת. אני רוצה להגיד משהו על שלהבת. השותף שלה, אהרון, הוא בחור ישיבה חרדי, שאחרי שהוא למד בישיבה, מי שמכיר וולפסון, זה אחת הישיבות הכי טובות. הוא עשה תואר ראשון במכון לב. אנחנו בקמא-טק בזרוע השנייה הכנסנו אותו לעבוד במייקרוסופט. הוא עבד במייקרוסופט 6 שנים, ואז הוא חבר לשלהבת והקימו את הסטארט-אפ. כרגע, בנוסף לזה, הוא חייל קרבי במילואים, הוא כבר נמצא במילואים איזה 5 חודשים או 6 חודשים, אז הוא לא פה איתנו, השותף. ושלהבת עכשיו גם גילתה לי, את זה לא ידעתי, שגם בעלה משרת במילואים כבר כמה חודשים. יש פה יזמת חרדית, שהשותף שלה במילואים ובעלה במילואים, והיא יזמת תותחית, והיא עכשיו תציג פה הראשונה, כי אחרי זה היא גם הולכת להציג בעוד איזשהו כנס עם כמה מאות אנשים, אז שלהבת, בבקשה. שומעים אותי? יופי. אז בוקר טוב, נעים מאוד, אני שלהבת. הציגו אותי כבר, אז אני פשוט ירוץ קדימה. אני באתי להציג היום את פיץ'. בואו נראה שזה עובד. מעולה. אז פיץ' זאת חברת סטארט-אפ שהקמתי ביחד עם אהרון לפני 3 שנים. המספר הזה שאתם רואים כאן, זה מספר של עלויות של כסף שצריך להוציא על מערכות בעולם של העמותות וגיוס הכספים. בארצות הברית מגייסים כל שנה יותר מ$500 מיליארד, והמספר הזה זה כמה שמוציאים. על כל דולר נוסף שארגון רוצה להביא, הוא צריך להוציא 35 סנט. העלויות של התפעול ושל המערכות הן מטורפות, ואין מערכות, שום חברה עסקית לא הביאה כמו שצריך כלים של ניתוח מידע, ביג דאטה ואוטומציות לעולם של העמותות, במטרה לייעל את כל המערך של הגיוס משאבים, וזה תחום שאפשר לצמוח בו ב-30 ו-40% ולהגדיל את ההוצאות בצורה מטורפת. אנחנו כבר 3 שנים עובדים עם יותר מ-800 מנהלי עמותות על פיתוח של פלטפורמה טכנולוגית שעושה הכל במקום אחד בצורה פשוטה, ממוקדת, יעילה, עם ניתוח מידע, ביג דאטה ואוטומציות, על מנת לייעל להם את התהליכים. המוצר שפיתחנו בעצם כולל גם את כל הצד הטכני של סליקה וניהול תזרים ההכנסות, וגם את כל הצד השיווקי שיוצר קהילה חזקה ומעטפת לתורמים. הוא חוסך לארגונים החזקה של המון מערכות שונות שאין ביניהם ממשק, ועוזר להם להתייעל באמת ב-30-40%. זה הצצה קטנה למערכת. בעולם העמותות צריך שזה יהיה כמה שיותר ידידותי וכמה שיותר פשוט, אחרת זה לא עובד. בשנה האחרונה אנחנו בגדילה מטורפת, התחלנו בעצם פיילוט של מחירות, אנחנו עומדים כבר על יותר מ-200 ארגונים משלמים בריטיינר חודשי עם $600,000 ARR. יש לנו צוות תותח שמפתח את הדבר הזה, 10 אנשי צוות מפתחים שירות ומחירות, באמת אין עליהם. אני פה, אמנם אני פה, אבל אני פה באמת בזכותם. אהרון מנהל את כל הפיתוח והאפיונים, יונתן מגיע מהעולם העסקי והוא מנכ"ל, ואליוסף מגיע מהעולם של העיצוב וחוויית UI/UX, שזה אחד הדברים הכי חשובים בפרויקט הזה, כי באמת בעולם של המגזר השלישי, אם זה לא פשוט, אז זה לא מצליח, זה הופך את זה להיות מאוד מסורבל. אנחנו באמת בסיום של השלב של כל הפיילוטים, יש לנו פלטפורמה מדהימה, פיתוח ישראלי, מאפס, הכל כאן, מתכלל בתוכו את כל הצרכים של הארגון, סביב ניהול של כל הגיוס משאבים והקשר עם התורמים, ועוזר להם ממש לנתח את המידע ולהגדיל את ההכנסות. אנחנו יוצאים עכשיו פעם ראשונה לגיוס, עד היום זה היה בוטסטראפ מטורף, כי זה באמת, כל שנה החלטנו שאנחנו עושים עוד בוטסטראפ אחד, ואנחנו עכשיו יוצאים לגייס בעצם $1,000,000 לטובת הרחבת הפעילות בארצות הברית והגדלת המחירות שלנו. אז אנחנו מקווים שבאמת הצלחנו במשימה הזאת של להביא את הכלי הטכנולוגי הכי מתקדם שיש, ברמה הכי גבוהה שיש,
אבל גם פשוט וידידותי לעולם של העמותות. באמת שאני מאוד אוהבת את העבודה שלי, אני כל יום פוגשת המון מנהלי עמותות וארגונים, מארגון נכי צה"ל וארגונים ענקיים שמעבירים דרכם מאות מיליונים, זה התקציבים שלהם, והיכולת של המערכת לעזור להם לצמוח ולהגדיל את ההכנסות שלהם בצורה מטורפת, זה אחד הדברים באמת הכי מרגשים שיש. אז תודה לכם, שיהיה המשך יום מצוין והצלחה. תודה רבה לשלבת. הבאים בתור זה 4 יזמים חרדים. מתי, אתה מציג? גם יהודה? מתי ויהודה זה 4 יזמים, ש3 מהם גם אגב משרתים בצבא ביחידות טכנולוגיות, ואחד מהם במילואים כבר הרבה מאוד זמן, ועושים משהו מגניב ביותר עם צמיחה מטורפת. בבקשה. למרות המלחמה, למרות המילואים, למרות הכל, אולי בגלל, תכף נשמע. מצליחים מאוד, ברוך השם. שומעים? כן, מדהים. Okay. Hello everyone, I'm Yuda, and I'm excited to introduce you to Ringle, a Jewish dating app. Joining here with me is my friend Mari and 2 of my partners, Shmuel and Daniel. 3 of us are singles, and we've been long-time friends. We served in a tech unit in IDF. After our serving, we worked in the high-tech industry for 2 years. Throughout our journey, we realized there is a huge gap in the market for a high-quality dating app designed for the Jewish community. Coming from a religious background, we wanted an app that is designed for our unique needs, and that's why we created Ringle, a dating app designed for us. Ringle has been a real success, and to tell you more about our success and our numbers, I'll hand it over to Mari. Thank you, Yuda. Thank you, everybody. Okay, so since we launched a year ago, we have seen encouraging growth and engagement. 55,000 active users monthly and 16,000 active users daily, and over 1 million swipes every day. In just 8 months, we reached an annual recurring revenue of $1.8 million. And now, let's celebrate some wonderful milestones. Many couples who met through Ringle are now engaged. Their journeys inspire us every day, as more and more couples continue to find love at Ringle. Okay, so our milestones are to establish our presence in the United States, which we just started. I've been in New York for the past 3 months, exploring Jewish communities there, and also establishing presence in Israel, which is, as Mati told you. And the goal is, until the end of the year, to become the most popular Jewish dating app. Thank you for your attention and your time. אפליקציה זה כמו טינדר, אבל ליהודים ולאנשים שרוצים להתחתן, $2 מיליון ARR תוך כמה חודשים, מאז שהם הושקו. לגייס כסף של אף אחד. והשוק הזה של הוורטיקלים, זאת אומרת בעצם יהודים, נוצרים, מוסלמים וכל זה שוק עצום. אז תדמיינו את מה יכול להיות, זה יכול להיות משהו ענק. אני חייב להגיד משהו שלא אמרתי, הכי חשוב, שהתודה הכי גדולה מגיעה לאברמי ויינגוט. שמישהו אמר לי לפני כמה ימים שאברמי ויינגוט זה התשלובת של היוסי ורדי והגיגי
לעוד דברים מדהימים, וכל הפעילות הזאת היא בזכותו. אברמי הוא פשוט טיפוס מאוד נחבא אל הכלים, אז הוא לא רוצה להיות על הבמה, אולי נשכנע אותו בהמשך. אבל אברמי עשה פה את כל הדברים, וכל הכבוד לאברמי. כן, שלום לכולם. שומעים, כן? שלום לכולם, קוראים לי יוחנן לב, אני שמח להציג בפניכם את החברה, את הפלטפורמה שהצגנו על JetApps. בעשור האחרון, כמו שאתם רואים פה בתמונה, אני התעסקתי עם אלפים של עמותות, ארגונים, חברות, שהיו צריכים עזרה בניהול הדאטה שלהם, ובעיקר בנתונים מספריים, בשביל לארגן ולנהל את כל המספרים שלהם, ולדעת בזמן אמת בדיוק מה קורה, ובנתונים בעיקר מספריים. מה שהביא אותי בעצם למצב לחפש הרבה מערכות ולהתנהל בהרבה מערכות מידע ותוכנות כדי לנהל את כל המערכת, וראיתי שכשאנחנו מגיעים למצב שאנחנו רוצים לאפיין דיוק והתאמת צרכים מדויקים לבעלי עסקים או עמותות או ארגונים, אנחנו נמצאים בבעיה שבנושא מספרים לא מקבלים דיוק מלא. מה שבעצם נדרשתי ללכת ולהיכנס לעולם האקסל. אני נחשב כמתמחה מאוד חזק באקסל, הקמתי למעלה מ1,000 קבצי אקסל בעשור האחרון לחברות שמשתמשים בזה כמעט באופן יומיומי עד היום, והבנתי שזה משהו שלא יכול להמשיך מדי הרבה זמן. אקסל יש לו חסרונות בנושא ידידותיות, אבטחה, הרשאות וכולו, מה שבעצם הביא אותי לחבור לידידי שמחה ולייצר את פלטפורמת JetApps, בדומה למאנדיי, שכל אחד יכול בעצם להרים שם לבד תוכנה ללא קוד, ממש בקלות. בתוך יום-יומיים יש לו שם משתמש וסיסמה, מותאם לו בדיוק לצרכים שלו, והוא רואה את כל הנתונים המספריים, הוא יודע להתמודד עם שאילתות מורכבות ויחסים מורכבים, וכל הנושא שקשורים בעיקר לנתונים מספריים, הוא יודע לשלוט חזק, ואפשר גם לשנות את זה, כך שגם עסקים קטנים ובינוניים, שאין להם משאבים לשלם לתוכנות מדויקות מדי הרבה כסף, הם יכולים פה בקלות. יש לנו גם את הנושא של אינטגרציות וה-API כדי שיוכל להתממשק למערכות קיימות בשביל להקל מעליהם. אנחנו כיום עם 52 חברות פעילות שמשתמשות, ממש מתות על המערכת, ברוך השם. אנחנו בחודשים הקרובים מתעתדים להוציא את הגרסה המשודרגת יותר, שיש שם גם פיצ'רים שלא קיימים היום ואופציות, ויש לנו כבר שיתופי פעולה כיום בשוק, שבעזרת השם איתם ביחד אנחנו מתכננים להגיע כבר בשנה הקרובה ליותר מ1,000 חברות שישתמשו איתנו בארץ ובעולם בעזרת השם. הצוות שלנו, כמו שאמרתי, אני יוחנן, אני המנכ"ל, היוזם, אני מכיר את האפיון, את עולם העסקים, את הצרכים, את הדיוק. שמחה מתכנת תותח מוכשר, הרים פלטפורמות מטורפות, יש לו גם ידע מאוד חזק בידידותיות ו-UX UI וכל הנושא של חוויית המשתמש. ותודה רבה שהייתם איתנו, נשמח לעזור לעם ישראל איתכם ביחד. תודה רבה. חנן, זה בעצם המאנדיי של האקסלים, נכון? בהצלחה, חזק מאוד, קצר וקולע. עכשיו יש לנו את היזמות התותחיות של ווני, בכבוד. בסדר, שומעים? עובד? היי. שומעים? אוקיי. היי, אני שרי גרינפלד, יזמת ושותפה של ווני AI. ווני היא מערכת חכמה לבתי דפוס בשילוב AI. לפני כשבועיים וחצי נסענו שיפי, השותפה שלי ואני, לתערוכת הדפוס הגדולה בעולם, דרופה, שהתקיימה בדיסלדורף בגרמניה. בתערוכה השתתפו למעלה מ-180,000 מבקרים, ומעל מ-180 מדינות. פה בתמונה, שיפי ואני, יחד עם נועם זילברשטיין, מנכ"ל HP ישראל. לפעמים נדמה עולם הדפוס הולך ונכחד, אבל אנחנו שם כבר 20 שנה, מכירות את העולם הזה, וגם דרופה הוכיחה כי העולם הזה רק הולך וממציא את עצמו מחדש, וסובב את עצמנו במוצרים שונים, באריזות ובמוצרי דפוס וקדם. ועם כל זאת, אופרציית הדפוס בדיוק כמו לפני 10 שנים, עדיין מרבית מבתי הדפוס משתמשים במחשבונים טיפשיים, עם אקסלים ובאופן ידני. זה בדיוק הפתרון שלנו. המערכת שלנו היא מערכת חכמה לבתי דפוס שמנהלת את כל מערך ההדפסה, מנהלת CRM, פיתחנו מחשבון מיוחד ושיטת תמחור מיוחדת שנקראת InkPoint. בנוסף יש לנו בוט AI, הבוט שלנו יודע לתת הצעות מחיר לאחר שיחה עם לקוח, הבוט שלנו יודע גם כן לתת את מחיר
של מוצרים בהתאם לשווי השוק המקומי, והוא גם משפר את יעילות הרווח בדפוס. אם עד היום לדוגמה בתי דפוס יכלו לתת הצעת מחיר מורכבת כ5 הצעות מחיר מורכבות בשעה, עם המערכת שלנו יכולים לתת כ30 הצעות מחיר מורכבות בשעה, ואילו עם ווני בוט AI הם יכולים לתת כ100 הצעות מחיר מורכבות בשעה. המערכת שלנו משפרת את הרווחיות בעולם הדפוס, חוסכת בכוח אדם, מייעלת מאוד את הרווחיות, ובאמת היא מונעת טעויות בתמחור. קיימים מתחרים נוספים בקטגוריה, אבל אנחנו הכי מתקדמים מבחינת ה-innovation, והמערכת שלנו יחסית הרבה יותר ידידותית ונוחה לשימוש. עולם הדפוס מגלגל בעולם מעל $700 מיליארד, בארצות הברית לבד מעל $80 מיליארד, ואנחנו מכוונים בבתי דפוס בשוק הבינוני והקטן, שהם מהווים 85% משוק הדפוס בארצות הברית, שהם כ-40,000 בתי דפוס. המערכת שלנו כיום מבצעית ופעילה, התחלנו פיילוט בישראל ובארצות הברית. מודל הרווחיות שלנו מבוסס על תשלום חודשי ושנתי, עמלה על תשלומים שיעברו דרכנו, וגם תשלום נוסף על יוזרים ופיצ'רים מיוחדים שאנחנו מוסיפים כל הזמן למערכת. אני שיפי רפפורט, co-founder ו-CEO, ואחראית על Customer Success Manager. שרי גרינפלד היא co-founder ואחראית על Head of Marketing, ונפתלי שמלר הוא ה-CTO. אנחנו מגייסים $700,000 בשביל המשך פיתוח והמשך מרקטינג. נשמח להיות איתכם בקשר. בני לנדה, שהוא אחד מאבות הדפוס לפני תקופה, ואמרנו שאנשים חושבים שהשוק של הדפוס קטן, ובעצם השוק של הדפוס גדל. שאומנם אנשים קוראים פחות עיתונים וספרים, כי הכל עובר לדיגיטל, אבל כל התחום של אריזות ומשלוחים, והמון אנשים בעולם שעוברים מהכפר לעיר, וצורכים מוצרים תעשייתיים, וכל הדבר הזה מייצר יותר צורך דפוס. בעצם שוק הדפוס הוא בצמיחה מאוד מאוד מהירה, אז לכן צריך דברים מהסוג הזה, ובהצלחה. אלעזר, בכבוד. אחד. Good morning. So our idea is a combination the real value of physical gold and the new technologies. Gold wallet is the future of gold investment. So Gold wallet is a digital wallet that helps for everyone to invest and manage their gold easily, like an online banking application. All digital wallet use private blockchain technology to manage the ownerships and secure every transactions. It is not only an investment application. We want to use the value of gold in our financial life, like money. So with Gold Wallet, you can pay with gold using a QR code or debit card. We also offer freedom to choose where your gold stored. Or you can redeem your gold and get physical product in your hand. We would like to launch our trackable product that use the RFID technology for supply chain monitoring. Moreover, our integration with AI is the brain behind the platform. Gold AI offers price optimization, automated investing, and more, helping you maximize your returns and reducing your costs. We are not sell ETFs or crypto or assets or anything else. Our assets are allocated holdings in physical gold. If we look at the market, we don't find any all-in-one solution right now.
So my partner and I have the skills for this project, and both of us worked in big technology companies. So welcome to the revolution of gold market. Thank you very much. שומעים, אני מניח. בוקר טוב לכולם. שמי אבי עמר. בעברי שימשתי כסמנכ"ל אתר כיכר השבת, גוף תקשורת חרדי הגדול בישראל. התעסקתי שם בין היתר גם בפיתוח מוצרים שקשורים בעולמות של הפצה נכונה של תוכן וניהול המערכות, מה שגרם לחלק מהעולמות ה-VOD שקיימים והרבה דברים אחרים. אני שיווק במהות שלי, והפתרון שאני בעצם יזמתי לבעיה הגדולה שקיימת היום בעולם בכלל, אבל הפיילוט שאנחנו מבצעים מול המגזר החרדי, זה הנדסת התודעה בתקשורת, שלא צריך לפרט עליה יותר מדי. הפתרון בעצם הוא העברת רשת חברתית של חדשות, שהמטרה שלה היא להעביר את הכוח בתקשורת לאנשים. על ידי זה שאנשים כותבים את התוכן, הם מחליטים מה על סדר היום, הם מחליטים מה מעניין אותם, על ידי מערכת טכנולוגית שיודעת למנוע הטיה של הצבעה ותוכן. בעצם הפתרון מייצר מצב כזה שיש לנו אתר חדשות שבנוי מאנשים, הם כותבים את התוכן, הם מחליטים מה מעניין אותם, ובסופו של דבר הם מתוגמלים, הכותבים מתוגמלים באמצעות מוניטיזציה על התוכן שלהם ככל שהוא מעניין יותר. זאת אומרת, היום אם תהיה עיתונאי באתר רגיל, תקבל איזושהי משכורת קבועה, ולא משנה כמה רייטינג תכניס לאתר, כמה כניסות תביא, כמה תוכן חדשני ומעניין תביא, בסוף תתוגמל בצורה, אם אתה לא טלנט, תתוגמל בצורה קבועה. והמטרה פה היא לאפשר למשתמש שכותב תוכן מעניין, שהגולשים רואים בו עניין רב, לתוגמל בהתאם לתוכן שלו. אחד האתגרים הגדולים שלנו זה אמינות התוכן, ולשם כך אנחנו מתכוונים לפתח מדד אמינות תוכן לפי כל כותב וההיסטוריה שלו, כדי לייצר באמת תוכן אמין יותר בעולמות של חדשות. מה שעשינו עד היום זה שבעצם הצלחנו להכניס בצורה אורגנית, שהחלק המשמעותי והקשה מבחינתנו זה להביא כותבים למערכת. הצלחנו להביא 40% מהמשתמשים שכותבים אצלנו תוכן, הם הגיעו בצורה אורגנית, הם ראו שאפשר לכתוב תוכן, הם נחשפו לאיזושהי כתבה ובעקבות כך נרשמו. יש לנו למעלה מ-29% כותבים שחוזרים וכותבים, זאת אומרת הם רואים עניין, רואים את העניין בתוכן שהם מעלים, מקבלים פידבקים כנראה הם משתמשים, יש להם עוקבים, ואז הם מרגישים שיש להם בעצם ערך והם חוזרים. יש לנו למעלה ממיליון דפים נצפים. מה שאנחנו היום מגייסים זה $500,000 במטרה לסיים את הפיילוט במגזר החרדי בישראל, ואז לעבור לשווקים נוספים כדי לנסות לפרוץ את תקרת הזכוכית בכלל בעולמות התקשורת בעולם. תודה רבה. שומעים אותי? יופי. שים את זה פה. יש את הקליקים. שומעים, נכון? בוא נראה, אוקיי. היי חברים, היום אני רוצה להציג לכם את מערכת קונטריל, מערכת לניהול פרויקטים לבוני אתרים. קוראים לי ברוך קליין, אני מעצב ובונה אתרים כבר מעל 10 שנים, ולאחרונה ה-CEO של קונטריל. כבוני אתרים אנחנו נתקלים הרבה בבעיה של התנהלות מול לקוחות, בגלל שפרויקט של בניית אתר הוא פרויקט מורכב שיש בו המון שלבים שונים, ובדרך כלל זה נמשך לטווח ארוך. מה שקורה שדי קל לדברים להתמסמס ולהתעכב, ובמקרה כזה הפרויקטים הופכים ללא רווחיים, ואנחנו לא יכולים לקבל פרויקטים נוספים בגלל שיש לנו עומס בעבודה, וכל ההתנהלות בעסק היא לא התנהלות נכונה. הפתרון שאני יצרתי קודם כל לעצמי כבונה אתרים, ואחר כך
לכל שאר בוני אתרים בארץ ובעולם. הוא מערכת ניהול שמכניסה לטיימליין מרגע הצעת המחיר ועד רגע העלייה לאוויר של האתר. הלקוח נכנס לסדר מסוים שהוא רואה בכל רגע נתון את השלבים שעומדים לפניו, והוא יכול להגיב, הוא יכול למסור סבבי תיקונים, לראות מתי מסיימים את האתר, וככה באמת הפרויקטים יותר לא מתעכבים והעסק הופך לרווחי יותר. אין לנו מתחרים ישירים על המוצר הזה, יש כל מיני פתרונות למערכות ניהול בארץ ובעולם. המערכות האלה הן יותר מערכות ניהול בתוך החברה, בין העובדים או דברים כאלה, ולא מול הלקוחות. והפתרון של קונטריל בעצם היא פתרון שכל ההתנהלות מול הלקוח תהיה בשקיפות מלאה ולא בצורה כזו. לפני 8 חודשים השקנו את המוצר, והיה הרבה רעש סביב המוצר שלנו, וגם קיבלנו את המלצתו של יוני שנמצא כאן, שאמר שכל בוני אתרים בארץ, כל בוני אתרים מקצועי בארץ צריך להשתמש בארץ ובעולם, צריך להשתמש במערכת כזו. כרגע יש לנו כבר 858 בוני אתרים שהתחילו לעבוד עם המערכת, מתוכם 7.5% הם לקוחות משלמים. אנחנו מגייסים $1 מיליון בשביל לבנות את המוצר לחול ולשווק אותו. תודה רבה על הזמן שלכם. טוב, שלום לכולם. שומעים אותי? בלי זה, נכון? זה לא עובד? עובד? אוקיי. אני לא שומע את עצמי. טוב, שלום לכולם. אני שלומי קקון, ומה שאני רוצה להציג בפניכם זה ChatGo, מערכת לניהול תקשורת עם עסקים קטנים ובינוניים. מערכת ידידותית מאוד. כבעל עסק כבר לא מעט שנים, אחד האתגרים שנתקלתי בו, והוא משותף לרוב העסקים הקטנים והבינוניים בעולם, זה המצב שבו אנחנו מקבלים היום המון פניות ממגוון מאוד רחב של פלטפורמות, ממקורות שונים, ואפילו במרחבים האישיים. אנחנו מקבלים כבעלי עסקים קטנים ובינוניים, מקבלים פניות בוואטסאפ האישי שלנו, בטלפון האישי שלנו. הדבר הזה גורם להמון פניות ליפול בין הכיסאות, וניהול התקשורת הוא לקוי. הפתרון שלנו ChatGo, מערכת ידידותית מאוד למשתמש ב3 שפות, שבעצם לוקחת את כל התקשורת מכל הפלטפורמות, מכניסה אותם לתוך מקום אחד, ומאפשרת לנהל את כל ההתקשרות ממקום אחד בודד, כולל מהמרחב האישי. פיתחנו API לוואטסאפ, לגוגל צ'אט, למסנג'ר ולפלטפורמות נוספות, ואנחנו עובדים על עוד פלטפורמות. המערכת עובדת ב3 שפות, כמו שאמרתי, ומשמשת לא מעט לקוחות. המערכת היום נמצאת אצל עשרות לקוחות שמשתמשים במערכת, היא בנויה בענן, כך שלא צריך שום חומרה בצד השני, אפשר להתחבר אליה מהדפדפן, מהאפליקציות השונות כמובן, והלקוחות מאוד אוהבים אותה. הצלחנו להגדיל את הלקוחות פי 9 ב3 חודשים, הלקוחות שנכנסו נשארו במערכת, כמעט כל מי שהתנסה במערכת נשאר ונשאר לשלם. התשלום השנתי שלנו $720 בשנה. אנחנו עובדים על פיצ'רים נוספים ועל מערכות נוספות כדי להגדיל את התשלום השנתי עבור הלקוחות. עולם המולטי צ'אנל מסג'ינג הוא מאוד פופולרי ומאוד בצמיחה. יש לא מעט חברות שחקניות בשוק העולמי, רובם המוחלט פונה לעסקים גדולים שמאתגרות את הלקוחות להשתמש במערכת גם ברמה הטכנית, מאוד קשה להשתמש בהם, מאוד מאתגר, וגם ברמת התשלומים, העלויות לא נגישות לעסקים קטנים ובינוניים. אנחנו בצ'אטגו רוצים לפתור את הדבר הזה, והבאנו מערכת ידידותית מאוד, עם מחיר מאוד נגיש לעסקים קטנים ובינוניים. אז ככה, אנחנו צוות של מפתחות ומפתחים. אני מגיע מעולמות העסקים,
יש לנו עסק הרבה שנים שמפתח בוטים ואוטומציות לעסקים, בנינו עשרות בוטים בימי חיינו, אנחנו מכירים את העולם הזה מאוד מאוד טוב. אוהד מוביל את צוות הפיתוח, אוהד מגיע עם כמה עשרות שנות ניסיון בפיתוח של מערכות מורכבות, ביג דאטה, AI וכל העולמות הללו. אנחנו מחפשים לגייס $1 מיליון כדי לקחת את המערכת כמה צעדים קדימה ולהוביל אותה לשווקים נוספים בעולם. המטרה שלנו היא להגיע ל$1 מיליון מחירות בשנה, כמה שיותר מהר כמובן. תודה רבה לכולם ובהצלחה לכולם. הלו, יש שם. מה סיכמנו, אנגלית? אוקיי, בסדר. ספרדית. הבא אחריך מדבר ארמית. אופס, שנייה. Okay, so as we can see here, 60% of households in the US invest in the US markets. In other words, Americans invest a lot in stocks. However, most of those accounts tend to be relatively small. As we can see here, median balance of each age group is pretty small. We see 10, 20, 60, and in the cases of older people, $210,000 per household. What that means is that banks are unable to provide those customers with wealth management advisors because of unit economics. If it's a small account, then it's not worth for the bank to let those people get that kind of service. What happens is that the banks suggest those people to use robo-advisors, which is, in the world of wealth management, the most important part is to do a good tailorization of the needs of the customer. So what the wealth manager needs is to make sure that the customer receives a tailored portfolio to his needs. Because the banks use robo-advisors, what actually happens is that this is how it looks, what robo-advisors do eventually to the client. It tries to fit him in a very aggressive way to something that not necessarily is what he needs. Because of that, what happens is that the success is relatively small. Our name is Pragmatia Technologies, and it is Pragmatia because the first line of wealth management in the Talmud is Pragmatia. A person should always split his money in third. Pragmatia here is businesses, stocks, so we are called Pragmatia. We started a quant fund 3 years ago. I studied in Hebron and then economics and math at Tel Aviv University. So we started with a couple of friends from the math department. We have 7 employees, most of them PhDs in math, physics, etc. We're managing today around 100-250 million shekels in the fund. And this is how the wealth management, just some data, how it looks. So usually clients pay more than 1% for an account that is usually larger than $1 million. There are 300,000 people working in that field in the US, which is relatively big. And it's a business, it's a field that manages more than $30 trillion of assets. Our solution is basically taking the wealth manager and give him only the job that is specifically what the regulation and the technology is unable to solve today, but let everything else, the AI, solve for him. As a result, we can let the bank, and also we can do it directly with our clients, to manage much, much smaller accounts. So based on a WhatsApp, the client can basically talk to our system, which is an AI-based, feel like he's completely talking to a human, and then our system will advise him on the specific portfolio that he needs based on his personal, very personal requirements. It will execute the trades for him in the account of that person, and it will do in general a personal wealth management services, meaning the person can also talk about all of his financial needs with that system. We are in the first paying clients, meaning we have already a couple of clients that are paying. We are in working with some large banks to try to implement our system in those banks, and we believe that this is how wealth management should look like tomorrow. Specifically, we already raised some that is good for us for the next couple of months, but in a couple of months we're hoping to make a larger fund raising for being able to expand even more the system. Thank you.
בוקר טוב לכולם. אני ולירון, אני משה ולירון, גאים להציג בפניכם את סתם סקאנר, מערכת ממוחשבת להגעה של כתבי סתם. סתם זה ראשי תיבות, ספרי תורה, תפילין ומזוזות. משהו שנמצא בכל חדר, בכל מקום. באלפי שנים האחרונות, הענף הסתם סובל משווע לקדמה. הענף הזה הוא מאוד שמרן, מאוד מסורתי, ותהליך כתיבת הסתם זה תהליך שמיוצר בשני שלבים עיקריים, שלב הכתיבה כמובן ושלב ההגעה. הסיבה שצריך הגעה זה בגלל שהקריטריון ההלכתי מאוד מאוד מחמיר בנוגע לאיך לכתוב כל כתב סתם, ספרי תורה, תפילין ומזוזות, ושני השלבים האלה נעשים בצורה ידנית, וכאשר הכתיבה חייבת להיעשות בצורה ידנית, וגם ההגעה, כפי שאתם רואים פה בתמונה, גילוי נאות, מדובר בסבא של אבריימי, שאתם רואים שהתהליך הזה נעשה בצורה מסורבלת, בצורה מאוד, מאוד שמרנית, לא טכנולוגית בכלל, בצורה יקרה וחשופה לטעויות אנוש. אז פיתחנו מערכת OCR מתקדמת שמאפשרת הגעה בעצם מכל מכשיר, תוצאות מתקבלות בתוך שניות. המוצר שלנו הוא זול, נגיש, חף מטעויות, כמעט לגמרי. כרגע הפרויקט שלנו נמצא בשלב של סיום הפיתוח, יש לנו 242 Design Partners שמספקים לנו בעצם משוב על כל התקדמות שאנחנו עושים. אוקיי, גודל השוק. אז תפילין, יש 2.4 מיליון תפילין ברחבי העולם, זוגות תפילין. יש כ-25 מיליון בתי אב ששמים מזוזה בכל אחד מהחדרים, ו-70,000 ספרי תורה. אנחנו ייסדנו את החברה, לירון הוא נותן לנו מניסיונו כסופר סתם במקצועו, הוא ה-CTO ואני ה-CEO. מה שאנחנו מבקשים, עלויות הסופיות של הפיתוח ושלב השיווק, $300,000. תודה רבה שהקשבתם לנו.
לא מרגישה עם זה. אוקיי. מעולה. בסדר גמור. נכון, למה? יכול להיות שבגלל שזה מצגת... מה קורה? מה? איפה ה-HDMI? מה קרה? מה קרה ל-HDMI? הנה. מעולה. אז לפני שנתחיל, סתם ככה, וואו, אמרנו שלא מרגישים, אבל הכי מרגישים. בכל זאת נראה לי... יופי, קצת יותר טוב. אולי פחות. רגע, תנו לנו לפתור את הבעיה הקטנה הזאת. כן, זה מונשוט. אוקיי. עובד? עובד? כן. אוקיי. סתם מעניין אותי ככה, כמה מכם שמעתם על גוגל איקס, או על מעבדות איקס של גוגל? אוקיי, יש כמה, יש חסידים. יש חסידים בקהל. אוקיי, אז לפני שנתחיל אולי, אני אראה לכם סרטון קצר, זה פחות מדקה סרטון, רק בשביל ככה להציג את המעבדה שלנו והדברים שאנחנו עובדים עליהם. אנחנו באמת, כמו שכבר אמרו פה, אנחנו חטיבה בתוך גוגל, בתוך חברה M, בתוך אלפאבית, שמתעסקת באמת בדברים העתידניים הרחוקים יותר. חלק מהדברים ששמעתם שמעתם על דברים משוגעים שגוגל עושה, מכונית ללא נהג, בלונים פורחים, רובוטיקה, זה הכל דברים שאנחנו בעצם בישלנו במעבדה שלנו והוצאנו החוצה. ורציתי ככה לשתף אתכם קצת באיך אנחנו חושבים על העתיד ואיך אנחנו ניגשים בעצם לרעיונות חדשניים וחושבים על איך לפתח אותם. אז בואו נתחיל באמת... פשוט לא רגילה למחשב. אני לא יודעת איך אתם סידרתם את זה פה, ואני רוצה לחזור למקורי, אז אם עברה מפה בקהל ויכול לסדר. מעולה, לחזור למצגת. אז זה קצת על המעבדה שלנו ככה בכמה סיסמאות קצרות, ובאמת, למה בעצם הקימו את X? המטרה של X היא להמציא ולהזניק טכנולוגיות חדשות שהופכות את העולם. מעולה. נהדר. תודה. עובד, בדיוק. תודה. לא.
להמציא ולהזניק טכנולוגיות חדשות שיכולות להפוך את העולם להרבה יותר טוב. בעצם אנחנו לא מלכ"ר, אנחנו ממש למטרות רווח, אבל כל הפרויקטים שלנו יש להם משהו משותף, יש להם שני אלמנטים. אלמנט אחד זה אלמנט של פרופיט, אוקיי? רווחיות, אלפאבית היא בסוף חברה רווחית וגוגל רוצה להרוויח כסף. מצד שני, purpose, באמת מטרה מסוימת לטובת הפתרון של בעיה גדולה שהאנושות מנסה להתמודד איתה. איזה סוג של בעיות? בעיות כמו איך להכיל 7 מיליארד אנשים, בעיות כמו התחממות גלובלית, בעיות כמו איכות מים, בעיות כמו הנגשה לתשתיות בריאות מאינטרנט ועד ביוב וכולי, ועוד הרבה בעיות, future of compute, AI, רובוטיקה, אוטומיזציה וכולי. בעצם העובדים שלנו יכולים לעבוד על איזה רעיון שהם רוצים, ובלבד שהם פותרים בעיה משמעותית. ואיך אנחנו בעצם מגדירים את זה? ההגדרה שלנו למונשוטס, אנחנו עובדים על מונשוטס, אנחנו מתחילים מבעיה, מה הבעיה הגדולה שאתה מנסה באמת לפתור אותה. השאלה השנייה שלנו זה מה הפתרון הרדיקלי, איזה ויז'ן או חזון יש לצוות למציאות שנראית אחרת, אם זה מוצר חדש שלא קיים היום, אם זה באמת להתמודד עם בעיה שעד היום לא הצלחנו להתמודד איתה בכלל ואין לנו שום פתרון עליה. אז איך בעצם הפתרון הרדיקלי שאנחנו מדמיינים אותו. והדבר השלישי זה breakthrough technology. breakthrough technology זה בעצם ה-how, איך בעצם הפתרון הרדיקלי הזה יוכל להתממש, בדרך כלל באמצעות טכנולוגיות חדשניות שהן ממש על הקסקס ועוד שנייה יכולות להיות אפשריות או יכולה להיות להן היתכנות, או שאנחנו באמת מאמינים שנצליח לפתח אותן בזכות הכישורים שלנו. הסיבה שאנחנו מתעסקים ומתרכזים בעיקר בטכנולוגיות, זה לא שזה הכלי היחיד, יש המון כלים שבאמצעותם אפשר לפתור בעיות גדולות. אנחנו פשוט טובים בטכנולוגיות, אנחנו לא טובים בשינוי דעת קהל, אנחנו לא טובים ברגולציה, זה לא הכלים שלנו. חשבתי הרבה על מה אני אחלוק איתכם היום כדי שתצאו באמת עם ערך מוסף מהשיחה שלנו, וחשבתי שיעניין אתכם לשמוע ככה 5 עקרונות שאנחנו מיישמים בעבודה היומיומית שלנו. זה הכל עקרונות שכל סטארט-אפ בחוץ יכול ליישם אותם, ואני חושבת שהן באמת יכולות לקדם ולעזור לכל צוות שעובד על רעיון או פיתוח כלשהו. אז בעצם העיקרון הראשון שאנחנו מתחילים איתו, זה שאנחנו חושבים על איך להפוך דברים לפי 10 יותר טובים, לא ל10% יותר טובים. עכשיו חשוב לי להגיד, העולם בנוי בעיקר מחדשנות שהיא 3 או 4% יותר טובה. וזה לא רק good enough, על זה אנחנו כולנו מתקיימים. כל מי שיש לו טלפון חכם יודע להגיד שהטלפון שלו נהיה חכם יותר ב3 או 4% כל שנה, אם זה כי הבטריה היא יותר ארוכת טווח, אם זה כי האפליקציות הן יותר מתוחכמות, אם זה כי יש פיצ'רים חדשים. אם הייתי נותנת לכם היום מכשיר טלפון סלולרי שהוא 5 דורות אחורה, זה היה מרגיש לכם כמו אבן, שאין לה הרבה שימושים, וזה בעצם היום יום של כולנו. החיים של כולנו נהיים טובים יותר בזכות מוצרים שכל הזמן הולכים ומשתפרים, וזה בסדר, זה בערך יותר מ-95% מהחדשנות היא בעולמות האלה. בעולמות של X אנחנו חושבים על דברים שהם מאוד ארוכי טווח. כשאתה חושב על דברים ארוכי טווח, אין לך מה לתכנן להיות 10% יותר טוב בעוד עשור, כי זה לא יהיה רלוונטי. אתה צריך לחשוב באמת על מציאות אחרת, ואנחנו מתחילים מפי 10, והסיבה שאנחנו מתחילים מפי 10 זה כי זה באמת מאפשר לך לשכוח את מה שקיים היום ולהתחיל מאפס. הדוגמה שאני תמיד נותנת זה אם מישהו מכם היה בעלים של רנו פה בקהל, והייתי שואלת אתכם כמה הרכב הממוצע שלכם נוסע מבחינת אספקת דלק, אז הייתם אומרים שעל כל ליטר דלק נוסעים בממוצע 40 קילומטר, והייתי באה לכם ואומרת לכם, אוקיי, אתם צריכים עכשיו לבנות רכב שנוסע 400 קילומטר לליטר. אין שום אפשרות שמנוע בעירה יכול לנסוע 400 קילומטר לליטר. אני אומרת לכם את זה כי הייתי מהעובדים הראשונים של בטר פלייס, ותאמינו לי שפיצחנו את הבעיה הזאת מכל כיוון בכישלון נחרץ. מהר מאוד הייתם מבינים שצריך ללכת על טכנולוגיה אחרת לגמרי, והייתם פונים למימן, לטכנולוגיות מימן או לרכב חשמלי, הייתם מבינים שאין אפשרות במסגרת הקיים להגשים פי 10 יותר טוב, וזאת בעצם שיטת חשיבה שמחייבת אותך להתחיל מדף לבן, מחשיבה אחרת, לא להיות מעוגן במה שקיים, אלא לחשוב באמת אם הייתי מתחיל היום מאפס, איך הייתי בונה את המערכת. וככה בעצם נולדות בדרך כלל סוג החדשנויות הטרנספורמטיביות האלה. עיקרון שני שיש אצלנו,
אנחנו לא רק מתחילים מהבעיה, את זה כבר אמרתי, אנחנו מקפידים שהצוותים יתאהבו בבעיה. והסיבה שמאוד חשוב לנו שהצוותים יתאהבו בבעיה ולא בפתרון, זה כי בדרך כלל צוותים מאוהבים בפתרון שלהם, זה קל מאוד. כל אחד חושב שהרעיון שלו הוא מעולה, אחרת לא היינו קמים בבוקר ורוצים לעבוד על הרעיון שלנו. אבל כשאתה מאוהב ברעיון שלך, הרבה פעמים אתה סגור לקבל פידבק, משוב לא באמת חודר, גם אם המשתמש אומר לך זה לא מה שאני צריך, או הייתי רוצה משהו אחר, קשה מאוד לעשות את הפיבוט הזה, והכי חשוב מהכל במעבדה כמו שלנו, שדברים מתחילים אבל גם נסגרים בה כל הזמן, מאוד קשה לשכנע צוות לסגור את הפרויקט שלהם. אבל אם הצוות ממילא הגיע לפרויקט שלו מתוך מקום של תשוקה לפתרון של התחממות גלובלית. ומה לעשות שהרעיון שלהם הוא לא רעיון שצולח, אנחנו לא מצליחים במעבדה לבנות אותו או מסיבות אחרות. ואני באה ואומרת להם, תקשיבו, אין בעיה, תמשיכו לעבוד על התחממות גלובלית. הרעיון הזה הוא לא רעיון טוב, בואו נחשוב על רעיונות אחרים. זאת כבר שיחה שהרבה הרבה יותר קל לנהל אותה, וקל יותר לשמור על גמישות מחשבתית, כשאלה בעצם כללי המשחק. אז אנחנו ממש שמים דגש לזה. המכוניות האלה נראות למישהו פה מוכרות, מישהו מכם ראה אותם אי פעם? בסן פרנסיסקו ולוס אנג'לס ופיניקס, נכון, אז אני אספר לכם קצת עליהם. זאת בעצם תמונה של מכוניות של חברה בשם ויימו, זאת חברת המכונית ללא נהג של גוגל, זאת הבוגרת הראשונה שלנו שיצאה מהמעבדה שלנו. כן, כלומר זה של X זה בבעלות גוגל. ואני אספר לכם סיפור על הקבוצה הזאת. זאת קבוצה שמי שהקים אותה היה פרופסור בסטנפורד, שלצערנו הרב איבד את החבר הכי טוב שלו בגיל 18 לתאונת דרכים. וכל החיים הוא סחב, הוא היה פרופסור לרובוטיקה ולמחשבים, כל החיים שלו הוא סחב איתו את הטראומה הזאת, ובעצם עשה המון מחקר והתעסק עם הבעיה הזאת, והגיע למסקנה שכשמסתכלים על המספרים, למעלה מ-97% מהתאונות דרכים, בסוף נגרמות בגלל טעות אנוש. והפתרון הכי טוב להפוך את הכבישים בעיניו לבטוחים יותר, הייתה להוציא את האדם מהמשוואה, שמכוניות ינהגו בעצמם, כי מכונות בסופו של דבר אין להן בעיות מצבי רוח, הן לא עייפות, הן לא שתו יותר מדי, הן לא רבו עכשיו עם אמא שלהם בטלפון, והן יכולות באמת לקבל את ההחלטות לפי נתונים, לפי החזון שלו. ולפני כבר 15 שנה הוא הקים את הצוות הזה, והצוות הזה, המטרה שלו הייתה לנסוע 80% מהזמן בצורה אוטונומית. ואחרי 3 או 4 שנים הם הצליחו באמת לבנות לא את המכוניות האלה, תכף אני אדבר על מה הם. המכוניות הראשונות שלהם היו ממש פריוס של טויוטה, שעשו עליהם מלא התאמות, שמו עליהם מלא מצלמות, ליידרים, מערכות לייזר ומחשוב, ואחרי 3 או 4 שנים אני חושבת זה היה, 4 שנים, יצאנו לדרך לעשות ניסוי, אצלנו במעבדה כולנו משתתפים בניסויים של הפרויקטים, ונתנו לעובדים את המכוניות האלה הביתה. אמרו לנו, אתם תיסעו הביתה במכוניות האלה, כדי להשתתף בניסוי, עברנו טריינינג של 3 שעות, שהסבירו לנו, קודם כל שהאוטו מרושת לחלוטין במצלמות, גם בתוך תא הנהג, כלומר בכל רגע נתון מדברים איתנו ורואים מה אנחנו עושים. שאנחנו צריכים לשמור על יד אחת ב10 ויד אחת ב2, כלומר 2 ידיים על ההגה, שצריך להיות מוכנים בכל רגע נתון להשתלט בעצם על מערכת הנהיגה, אם המערכת תעשה טעויות, כי המערכת הזאת היא עדיין בשלב של ניסוי מאוד מאוד ראשוני. כולנו עברנו את כל ההדרכות האלה ויצאנו לדרך, וגילינו שמהר מאוד שאנשים בפעם הראשונה, מישהו מכם נסע אי פעם ברכב ללא נהג, בנהיגה אוטונומית? מעולה, ואיך הייתה החוויה שלך? זהו, בהתחלה זה מפחיד נורא נורא, ואז אתה בעצם קולט שהמכונית שהיא אוטונומית, היא הרבה יותר בטוחה מנהג, כי היא לא מתעצבנת מהנהג ליד, בחיים לא עוברת את המהירות המותרת, מחכה בסבלנות לפנות ימינה או שמאלה, אז מבחינת ביטחון אני מאוד מסכימה איתך, זאת גם הייתה החוויה שלי, אבל אני חושבת שכן בהתחלה, אנחנו תמיד אומרים, כן, excitedly uncomfortable, כאילו אתה מתלהב אבל מרגיש קצת לא בנוח. וראינו שהעובדים שלנו מהר מאוד שכחו את כל ההוראות של ההדרכה, באמת בפעם הראשונה כולם הקפידו להיות מוכנים, להשתלט על הרכב, בפעם השלישית כבר אנשים ראו סרט ביוטיוב, נשים התאפרו, גברים התגלחו, אכלו ארוחות, דיברו עם האימהות, ואף אחד לא הסתכל על הכביש, וודאי וודאי שלא היה ערוך להשתלט על הרכב בנהיגה, והצוות הזה התכנס וממש הפסיקו את הניסוי,
וממש חצי מהצוות אמר, צריך לסגור את הפרויקט. כל המטרה של הפרויקט, ה-problem solving שלנו היה להפוך בעצם את הכבישים לבטוחים יותר. אם אנחנו נשים חבורה של נהגים שלא ערוכים להשתלט על הרכב, אנחנו בטוח לא נהפוך את הכבישים לבטוחים יותר, נהפוך אותם חלילה למסוכנים יותר. חכה, תקשיב לסיפור. לא פחות, בגלל שהם 80% נהיגה אוטונומית, ה-20% עוד קיים. זה היה עדיין פחות מבני אדם, אבל ברגע שאין לך את הממשק של משתלט, ב-20% מהמקרים, מהמיילים בעצם, שיעור התאונות היה הרבה יותר גבוה בפוטנציה. ולכן הם אמרו, צריך פשוט לסגור את הפרויקט. ואז בא החצי השני של הצוות ואמר, לא, הטעות היא לא בפתרון, הפתרון הוא נכון, הטעות היא ביעד. במקום שהיעד יהיה 80% נהיגה אוטונומית, היעד צריך להיות רכב ללא הגה. אוקיי? 100% נהיגה אוטונומית. זה החזיר אותם אחורה, פחות או יותר לנקודת ההתחלה, בכל טכנולוגיה אתם כבר יודעים, אני בטוחה, 20% האחרונים הם 80% מהזמן. וכחלק מההחלטה הזאת, באמת גם החליטו לבנות את הרכב הזה, זה רכב שאנחנו קראנו לו Firefly, גחלילית, ממש במשרדים שלנו, במעבדה, בנינו את הרכבים האלה, זה רכבים שהיו, רכבים חשמליים, שהיו על הכביש בערך 16 שעות ביום, 2 משמרות של 8 שעות ו8 שעות, אין להם הגה, יש להם רק כפתור עצור, כלומר, קורה משהו לא בסדר, אתה לוחץ עליו, האוטו עוצר, או בצד אם הוא יכול, או במקום, ופשוט התחלנו ככה לבנות את המערכת ל-20% האחרונים שלא חשבנו במקור שיהיו חלק מהגול, ו5 שנים אחרי, הגענו באמת למצב שאנחנו יכולים כבר לעשות פיילוטים בפיניקס, היום הם חברה שממש מוכרת שירותי מונית ללא נהג, גם באזור של פיניקס, גם באזור של סן פרנסיסקו והבריה, גם באזור של LA, ועכשיו משיקים את השוק הרביעי שאני לא זוכרת איפה הוא, אבל באמת הם עושים 50,000 נסיעות בשבוע רק בסן פרנסיסקו. אבל לקח להם הרבה מאוד שנים להגיע לזה, והכל בזכות המחויבות שלהם באמת, והפוקוס כל הזמן על הבעיה וההתאמה שלה. המכונית שאתם רואים פה זאת המכונית שהיום נוסעים בה. עיקרון שלישי, שאנחנו קוראים לו, סליחה? אותה מכונית שהיום נוסעת היא? יש לה הגה, אבל אף אחד לא, זה תא נפרד, אתה לא יושב בכלל מקדימה, אתה יושב מאחורה. אין בן אדם, אין כלום. אוטונומי לחלוטין. המכונית היא 100% אוטונומית, אתה מזמין כמו גט, כמו אובר, אתה מזמין באפליקציה שלהם רכב, מגיע רכב ריק, אתה נכנס אליו, אפילו שואלים אותך אם הרכב נקי. נראה את זה בתל אביב עוד הרבה זמן. גם רגולטורית זה מאוד בעייתי, וגם עוד לא התחלנו אפילו את הטריינינג על הכבישים הישראלים. לכבישים ישראלים יש את האתגרים שלהם, גם הנהגים שלהם, וגם כללי הנהיגה שלהם. נניח בארצות הברית פנייה ימינה אפשר לפנות ברמזור אדום, בישראל אי אפשר, כל מיני דברים כאלה. אבל שתבינו את מידת הפרטנות והעומק שצריך בשביל להגיע למצב הזה, הייתה לנו תקופה בחברה שמדי יום כל חודש, הקבוצה הזאת שאנחנו קראנו לה שופר, היום קוראים לה ויימו, היו מציגים את הדברים המוזרים ביותר שהם פגשו בכביש. בעצם האלגוריתם של הנהיגה האוטונומית הוא רק טוב על בסיס כמות הנתונים שלך, אתה צריך לאסוף המון המון נתונים של מה שקורה בכביש, כדי שהרכב ילמד איך מקבלים החלטות בכל מצב, לא כל מצב, אבל כמעט כל מצב אפשרי. וסוג הדברים שהם היו מביאים, אני לא אשכח שבאחת השיחות שלהם הם הביאו לנו סרט וידאו, שהמכונית נוסעת וחוצה בדיוק את הכביש עכשיו, אישה מבוגרת על כיסא גלגלים, שרודפת עם מטאטא אחרי תרנגול. עכשיו תקשיבו, אין שום סיכוי בעולם שמתכנת היה יושב וחושב ללמד את האוטו, לזהות, אישה מחזיקה מטאטא על כיסא גלגלים, רודפת אחרי תרנגול, זה פשוט לא יכולה לקרות. רק בזכות זה שהם יצאו החוצה וראו את הדברים, הם הצליחו ללמד את כל הדברים האלה. היו שנים שנגיד כל הלואוין, שזה הפורים האמריקאי, כל העובדים היו מביאים את הילדים, והילדים היו רצים במגרש חנייה סביב המכוניות, לאמן את המכוניות לראות איך נראים ילדים מחופשים, לזהות אותם שלא יהיו טעויות, כל מיני דברים מאוד מאוד יצירתיים שהצוות הזה היה צריך לעשות. כולכם שומעים אגב את השאלות? אוקיי, אני לא אחזור. כן ולא. חלק יש בעצם 3 מסלולים לבוגרים שלנו. קבוצה אחת זה חברות שהתחילו באמת עם ויז'ן מאוד מאוד גדול,
עם הזמן, או שגילינו שלטכנולוגיה יש מוגבלות, היא לא באמת יכולה לפתור את כל הבעיה, אלא רק פלח ממנה, או שלחילופין ראינו שהם נורא מצליחים, אבל זה לא תחום שאנחנו יכולים לדמיין את גוגל נכנסת אליו. נניח, אני אתן לך דוגמה, הייתה לנו קבוצה בארגון שהמציאו משאבה גיאותרמית, שהם חשבו שתוכל לייתר את כל מערכות החימום והמיזוג בעולם. מערכות החימום והמיזוג זה קירור וחימום, זה קצת יותר מ10% מהחותמת הפחמימנית העולמית. זה משהו שהוא סופר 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 משמעותי, כמובן שרצינו שהם ירוצו קדימה כמה שיותר מהר. ככל שהם התקדמו גילינו שהטכנולוגיה עובדת, אבל היא עובדת במגבלות מאוד מאוד ברורות, רק על מבנים שהם עד 500 מטר, לא בגורדי שחקים, לא מעל טמפרטורה מסוימת, לא מתחת לטמפרטורה מסוימת. ככל שהסתכלנו על המספרים, עדיין היה פה שוק ענק, שיכול היה להגיע למיליארדים, אבל לא יכולנו לדמיין את אלפאבית, את החברה האם שלנו, את גוגל, בונה מפעל למשאבות גיאותרמיות בשביל חימום בתים פרטיים. זה פשוט לא היה סביר. אז זאת חברה, נגיד, שברור שהיא תרוץ הרבה יותר מהר ויהיה לה הרבה יותר טוב להיות בחוץ. פשוט הוצאנו אותה החוצה, היא גייסה כסף, מאז כבר עברה 3 סבבים, המנכ"לית שלה מאושרת. לגוגל עדיין יש חלק מה-equity, אבל אנחנו לא מנהלים את זה, גם לא אחוזים משמעותיים, אין לנו אפילו, אני לא חושבת אפילו שיש לנו כרגע מישהו שיושב בבורד, אבל זה אחרי 4 סבבי מימון, כן, בהתחלה כמובן שהיה. אז זה מסלול אחד. מסלול שני זה דברים שאנחנו מפתחים שעוברים לגוגל. אני אתן לכם דוגמה, כולכם אני בטוחה מכירים את גוגל בריין, זה בעצם המערכת, הבסיס AI שכל המערכות יושבות עליו, וזאת המערכת של גוגל, שאם היום אתם נכנסים לחיפוש וכותבים איך קוראים לראש ממשלת ישראל, וזה כותב לכם בנימין נתניהו, ואז אתם שואלים ואיך קוראים לאשתו, המערכת יודעת שאשתו זה אשתו של בנימין נתניהו, ותגיד לכם שרה נתניהו, אוקיי? מערכת שידעה לעשות את כל הכישורים האלה, זאת מערכת שנגיד נולדה ב-X, היה לה יכולות מדהימות, היא עזרה ליוטיוב, זאת המערכת שהיום, לא היום, שלפני 15 שנה, 14 שנה אפשרה ליוטיוב לזהות מה זה חתול, מה זה בן אדם, כל הדברים האלה. אז גוגל הסתכלה על זה ואמרה, זה לא יוצא החוצה, תביאו. אנחנו נשתמש בזה, והיום באמת זאת יחידה שמכניסה הרבה מאוד כסף, והיא משרתת את כל המוצרים. והמסלול השלישי זה חברות כמו ויימו, זה חברות שיוצאות החוצה, יש להן מנכ"ל עצמאי, בורד עצמאי, אין לנו אף דוגמה כזאת לחברה ציבורית, כי עוד לא הגענו למצב שמישהי מהן הונפקה, אבל הן מגייסות כסף בחוץ אם הן רוצות, או מתחת האלפאבית, בדיוק. חברת אחות של גוגל, בדיוק. תראה, אנחנו תמיד אומרים, אין לי את האנשים הכי חכמים, אין לי הכי הרבה כסף, לא. הסוד היחיד של X, והיתרון היחיד היחסי שלי, זה הניסיון הרב שצברתי ב-15 שנה, אני יודעת בדיוק איזה ניסויים עבדו, לא עבדו, למה, ואני מפיקה לקחים טוב ומעבירה אותם הלאה מקבוצה לקבוצה, ושאנחנו עקשנים. כאילו, זה באמת מאוד מאוד קשה לפתח משהו שהוא סופר עתידי, אתה חייב להיות מחויב אליו לאורך זמן, הכי קל זה לוותר אחרי 2, ואנחנו יודעים את זה לעשות טוב, אבל כמעט לכל הפרויקטים שלנו יש תחרות בחוץ. הדוגמה של ויימו היא דווקא לא דוגמה טובה כל כך, כי אני לא חושבת שבאמת יש פה תחרות, זאת חברה שהיא הייתה הראשונה בתחומה, אחר כך היא הייתה הראשונה שהגדירה שהיעד הוא 100% נהיגה אוטונומית, היא היחידה, הראשונה שקיבלה אישור ממשרד התחבורה האמריקאי להפעיל את הרכבים האלה עם אנשים בתשלום, by far נוסעת יותר מיילים, המתחרה מספר 2 נסע פחות מחלקי 7 מכמות המיילים שוויימו נסעו, יש תחרות כמובן, אבל אני חושבת שההצלחה של ויימו היא לא כל כך בזה שהיא ניצחה את התחרות, היא בזה שהיא בעצם התחילה תעשייה שלמה. מובילאיי התחילה אחרי ויימו, וכל החברות האחרות שאתה מכיר מהתחום באו אחריה, כי בעצם זה שגוגל באה ואמרה, אנחנו מאמינים בחזון שבו מכוניות ינהגו בעצמן, זה יצר לגיטימציה לתעשייה שלמה לפרוח, והיום התעשייה הזאת $7 טריליון, וכולנו רוצים שכולם יצליחו, לא, אין פה רק תחרות. בסוף בשוק לא יהיה שחקן אחד, יהיו המון שחקנים. בואו נדבר רגע על העיקרון השלישי, אנחנו מתחילים תמיד מהדבר הקשה, אבל אתם לא מבינים את התמונה אז אני אסביר. אם אתם הולכים, מה שכתוב למטה, to build the pedestal or not to build the pedestal, that is the question, ואני אסביר. אנחנו אומרים לאנשים, אם אתם הולכים ללמד קוף, לדקלם את שייקספיר כשהוא עומד על במה, בואו לא נתחיל מלבנות את הבמה.
במה כל אחד יכול לבנות, אנחנו מניחים שאת זה אתם מסוגלים לעשות. בואו נתחיל מלמצוא קוף שיודע לדקלם את שייקספיר. כי אם אתם לא יודעים למצוא קוף שיודע לדקלם את שייקספיר, בואו נחסוך כבר את הכסף של הבמה ושל כל המסביב. ואם אתם יודעים, מעולה, ניתן לכם הרבה כסף, תרוצו קדימה כמה שיותר מהר ותביאו את זה לשוק. ובעצם זו תפיסה שהיא קצת אחרת. אם תסתובבו במסדרונות שלנו במשרד, כל מי שתפגשו במסדרון ותשאלו אותו על מה הוא עובד, הם יגידו לכם, my current monkey is, וכל אחד יודע בדיוק מה האתגר הגדול ביותר של הצוות, שעליו הם עובדים עכשיו. אתגרים יכולים להיות גם בצד הטכנולוגי, אבל לא בהכרח, גם במקומות אחרים יכולים להיות אתגרים, והם ממש עושים תוכנית עבודה שכל צוות וצוות יודע מה היעדים שלו ומה הם צריכים להבין. ואגב, אנחנו גם לא מודדים הצלחה או כישלון לפי הצלחה או כישלון. מה שמעניין אותנו זה מה למדת. גם אם אתה עובד על קוף ולמדת אחרי 3 חודשים שאין אפשרות לפתור אותו, זה הצלחה מבחינתנו. חסכת לנו כסף, אנחנו סוגרים את הפרויקט ואתה יכול לעבוד על הדבר הבא. אז זו כאילו התפיסת עולם. והבאתי לכם פה דוגמה מפרויקט שלנו שנקרא לון. זה פרויקט שכבר סגרנו אותו, אבל הוא באמת החזיק... נכון, זה היה פרויקט מקסים. נכון, זה היה פרויקט מקסים. אבל אז אני אספר לך מה יצא מלון. אז לון בעצם הייתה קבוצה של מדענים, שבאה ואמרה, יש 3.5, היום זה כבר 3 מיליארד אנשים שלא מחוברים לתשתיות לאינטרנט, וגם לא יוכלו להיות מחוברים לעולם, כי פשוט אין פה התכנות כלכלית. בשביל חברות הסלולר לפרוס תשתית, קליטה, באזורים שבה יושבת האוכלוסייה הזאת, זה עלות מטורפת של בטון, של מתכת, זה לא ישתלם להם כלכלית אף פעם, ואנחנו באים ואומרים מה צריך לקרות כדי שה3 מיליארד האלה יוכלו להיות מחוברים. והרעיון שלהם היה בעצם לשכוח מאיך שהרשתות הסלולריות עובדות היום, לא צריך לבנות שום דבר על הקרקע, הם אמרו בואו נפריח בלונים לסטרטוספירה, הסטרטוספירה זאת שכבה באטמוספירה שהיא פחות או יותר בין איפה שמטוסים טסים לאיפה שלוויינים נמצאים, פשוט כדי לכוון אתכם, אין שם שום דבר, בואו נגדיר את זה ככה, אין שם שום דבר לא עף שם, ושום דבר לא מגיע לשם, וגם בנקודה הזאת של הזמן, כשבאנו עם הרעיון, לא ידענו בכלל מה קורה שם מבחינת תנאי אוויר, כימיה, רוח, פיזיקה, הכל. אמרנו, אבל אנחנו חייבים להגיע לשכבה הגבוהה הזאת, כי אז אלומת הכיסוי היא בעצם רחבה מספיק, כדי שיחסית עם מספר נמוך של בלונים, כן, כמה אלפי בלונים, אפשר לחסות את כל העולם, ולספק קליטת LTE לטלפונים, לא משנה איפה הם נמצאים. וככה בעצם הם יצאו לדרך. והקוף הראשון שלהם היה, איך בכלל מגיעים לסטרטוספירה? אז הם התחילו בעצם מבלון, מה שאתם רואים פה זה בלון מזג אוויר, באמת הכי זול שאתם יכולים לדמיין, חצי מהאבות טיפוס שהם בנו היו משקיות זבל, כן? זה לא שרשמו להם צ'ק עכשיו על $1,000,000, לקח להם איזה 50 פרוטוטייפס, אבל הם הצליחו להגיע לסטרטוספירה, דווקא לא עם הבלון הזה, עם בלון אחר, אבל לא חשוב, שנראה פחות או יותר אותו דבר, וכשהם הגיעו לסטרטוספירה, הבלון עף. ואז הבנו שיש מזג אוויר בסטרטוספירה, והם באו למייסדים ואמרו לסרגי וללארי, כאילו, הצלחנו להגיע לסטרטוספירה, אבל מתברר שיש שם מזג אוויר, והבלון עף. אז אי אפשר שתהיה לו אלומת כיסוי, ואז בעצם נולד הקוף הבא, שאמרו להם, לא, אז עכשיו בואו ננסה להבין איך מנווטים בסטרטוספירה. אז שזה היה צריך לעשות מיפוי בעצם של איך זרמי האוויר בסטרטוספירה עובדים, ואז משם להבין איך מצליחים לנווט את הבלונים האלה, וגם לבנות בלונים הרבה יותר גדולים, כי ככל שהבלון גדול יותר, הוא יכול לסחוב יותר מחשוב עליו, הבלונים האלה הם בלונים סולאריים, תכף אתם תראו, וככה לספק בעצם פס רחב יותר ליותר משתמשים. אז מהבלון הזה עברו כמה אבות טיפוס, מה שאתם רואים פה זה תמונה של 3 בלונים, זה בכוונה שמתי פה מכולה, כדי שתראו את הפרופורציה, בערך מדובר פה על בניין כזה של 2 קומות נגיד, שאיתם בעצם התאמנו על להבין איך מחזיקים את הבלונים האלה לאורך זמן באוויר בלי שהם יתפוצצו. מפה עברנו לקוף הבא, איך מזניקים את הבלונים האלה, איך הם בעצם מתחילים לרחף. אתם רואים פה את הלוח הסולרי ואת המחשוב שזה סוחב איתו. פה אנחנו מדברים כבר על בלון שהוא בערך 3 קומות, 3.5 קומות בניין. זה הבלון האחרון שלון הטיסו לפני שהם נסגרו. זה בלון, זה בדרך כלל, פחות או יותר מדובר פה על נגיד בניין של 8 קומות, שטח פנים של מגרש טניס. מה שאתם רואים פה זה האלפים. לון בסופו של דבר נסגרה, ולון נסגרה לא בגלל שלא הצלחנו, לשאלתך, לפתור את הבעיות הטכנולוגיות. זה היה צוות מבריק
וההישגים הטכנולוגיים שלהם היו מדהימים. הבעיה הייתה שלא הצלחנו לעשות את זה כמוצר שיכול להתחרות כלכלית עם חברות הסלולר, וחברות הסלולר אמרו, אצלי, אני מחייבת אותך על גיגה בייט שצרכת בנגב, כמו על גיגה בייט שצרכת מהמשרד שלך בתל אביב. אין לי דרך להגיד, טוב, בגלל שזה בנגב את משלמת יותר. אני מוכנה לשלם לך מה שישלמו לי. ולא הייתה דרך בעצם לגשר על הפער הזה. למה לא עשינו? לא הייתה שום אפשרות. תאמין לי. זה משהו שהסתכלו עליו, לא, זה משהו שהסתכלנו עליו הרבה מאוד. זה לא היה משהו שוויתרנו עליו בקלות. וגם חשוב לי להגיד, אנחנו דיברנו עם חברות הטלקו בשנה השנייה, לא חיכינו לשנה 10 שזה עבד. כאילו, כל השנים היינו כל הזמן בקשר איתם. בסוף, כשכבר השירות היה מוכן, מתי מוכנים לשלם לך הרבה כסף? כשאתה פותר בעיות במקומות מאוד מאוד נידחים לחברות גדולות שחייבות עכשיו תקשורת, או כשיש אסונות טבע. בסוף, אתה לא יכול להחזיק חברה בסדר גודל של אלפאבית, שהיא בנויה רק על עזרה באסונות טבע. זה לא נתון שחולקים אותו, אבל כמה מאות מיליונים. אבל מה יצא בסוף מילון? זה לא שהמיליונים האלה הלכו לפח. לא רק סטארלינק ולא רק המודעות עלתה. יש לנו צוות, אתם זוכרים בתמונה הקודמת, שרואים שהבלונים לא רק מתקשרים עם הקרקע, הם גם מתקשרים בינם לבין עצמם. החיבור הזה של הבלונים שמתקשרים בינם לבין עצמם, זה חיבור שאנחנו פיתחנו באמצעות טכנולוגיה של לייזרים, של Free Space Optics, זו טכנולוגיה מאוד מאוד מורכבת שמשולבת בג'יירוס, ואנחנו הצלחנו בעצם לקחת את הטכנולוגיה הזאת ולהקים איתה פרויקט חדש, והפרויקט החדש הזה הוא לא בשמיים, הוא יושב על הקרקע, זה פרויקט שנקרא טרה, אם זה מעניין אותך זה מופיע באתר שלנו. טרה, היום אנחנו מדברים על 5 שנים אחרי שסגרנו את לון, מעבירה יותר טראבייטים ביום מאשר לון העבירה בכל ההיסטוריה שלה. זה חברה שבעצם, זה קבוצה שבעצם מייצרת את המידל מייל, תדמיין את הסיב האופטי שמגיע לנמל תל אביב עכשיו, או לנמל יפו, צריך איכשהו לפרוס אותו בתוך המדינה, כן? הם עושים את כל הפריסה הזאת ומביאים אותה למושב הנידח בצפון, ככה שגם להם יהיה חיבור ברמה של סיב אופטי, והכל באמצעות לייזרים, הם לא צריכים לחפור באדמה, הם לא צריכים לפרוס תשתית של סיבים, הם פשוט מקצרים תהליכים לכולם. בדיוק. לא וירטואליות, אבל כן. אוקיי? כן, בוודאי. אז אתה יודע משהו, זה נקודה מאוד מעניינת, וזה כן משהו ששקלנו אותו. אבל מה שקורה בפועל זה שגם מי שגר במושב נידח, בישראל זה לא דוגמה טובה, כי אנחנו מדינה קטנה ובאמת יש לנו יחסית כיסוי ארצי. אבל גם מי שגר בכפר ליד מומבסה, אוקיי? בקניה, ואין לו היום 0 תקשורת. הוא לא רוצה באמת 2 שעות לוואטסאפ. הוא רוצה שהוא יוכל להיות ביוטיוב. והוא רוצה שהוא יוכל לגלוש בפייסבוק כל היום, והוא רוצה להעלות וידאוים ולהוריד וידאוים. זה לא משהו שאתה יכול לעשות ל2 שעות ביום, וגם לא עם מעט בלונים. כי כבר התמסורת שמדובר בה זה נפחים בגודל אחר לגמרי. אבל זה בהחלט משהו שהסתכלנו עליו, ותחשוב, גם היה 10 שנים כמעט של לון חיה, או 9 שנים. כשהתחילו את לון, אנחנו חשבנו שמספיק SMSים. אתה נותן SMS למישהו, הצלת חיים. אף אחד לא חשב שבתקופת זמן כזאת קצרה, בעצם האנשים האלה will leapfrog, אנחנו קוראים. כאילו, הם לא רוצים לעבור את כל השלבים שהעולם המודרני עבר, עד שהוא הגיע למצב שיש לי את יוטיוב בכיס שלי. הם רוצים להתאים את עצמם להיום, לכאן ועכשיו. וזה היה חלק מהקשיים שלנו. מה האלטרנטיבה שלהם? האלטרנטיבה שלהם היא או לעבוד בעצם בשיטה של טרה, כן? להתחבר לתשתיות הקיימות על הקרקע, להעביר אותם כמה שיותר מהר, או... בדיוק, סטארלינק. כלומר, גם פה, כשאנחנו הסתכלנו על לוויינים בלואו אורביט לפני 13 שנה, לא הייתה פה שום התכנות, וגם לא חשבנו שכל כך מהר הם ידביקו את הפער. Here we are today. סטארלינק היא פתרון מעולה לצריכה של דאטה, פחות לשיחות טלפון, אבל גם זה אני מאמינה הם יצליחו לגשר. פשוט יש בעיה של עיכוב, של latency. אוקיי. עיקרון רביעי וכמעט אחרון, make contact with the real world early. אל תפתחו משהו שאתם יושבים במעבדה והוא מהמם, או במשרדים, וזה נראה לכם הפתרון הכי מושלם למה שצריך לעשות. תפנו כבר עכשיו למשתמשים,
תעשו פרטנרשיפ עם החברות שהם יהיו השחקנים הגדולים שיעזרו לכם בשוק. אם אתם לא תלמדו מהם מהר מאוד מה הצרכים, הסיכוי שתצליחו באמת לפתור בעיה מהותית הוא נמוך. אנחנו אומרים לצוותים שלנו שמתעסקים למשל בחקלאות, החקלאי שהוא דור שלישי של מגדל תותים, שכח ברבע שעה שאני מדברת איתכם יותר מאשר אתם תלמדו משנה של לשבת במשרד. כאילו אין אפשרות. חייבים לצאת כמה שיותר מהר החוצה ולעשות באמת את השותפויות המתאימות עם המשתמשים המתאימים וללמוד מהם מה הצרכים שלהם, לקבל פידבק על איפה אתה נופל ולא עדיין על הצרכים ולפתח את הפיצ'רים ואת המוצרים האלה. אז אנחנו מעודדים את הצוותים שלנו כמה שיותר מהר לצאת החוצה, להתנסות בחוץ עם הפרטנרים המתאימים ואפילו לבד בעולם האמיתי ולא בתנאי מעבדה סטרילים או משרד יפה וממוזג. והעיקרון האחרון אולי, ואני חושבת שזה גם מה שאנחנו הכי ידועים בו, אנחנו מתייחסים לכישלון אחרת. בכל העולם כישלון זה דבר שלילי שצריך להיזהר ממנו, אנחנו רואים שלפעמים ההנהגה שלנו אפילו לא מוכנה להודות שהם נכשלו. לא, אצלנו כישלון זה חלק מהחיים, מי שלא לומד, מי שלא טועה לא לומד, ואנחנו גם מתייחסים ככה לעובדים שלנו ואומרים להם, אנחנו מעודדים אתכם להיכשל, ובלבד שזה כישלון נכון. מה זה כישלון נכון? כישלון זול, אוקיי? אל תיכשלו בבקשה עם מיליוני דולרים, תיכשלו עם כמה אלפים בודדים. שאין ברירה אחרת, אוקיי? אל תיכשלו על דברים מפגרים שכבר למדנו ואנחנו יודעים שהם לא יעבדו. זה אין מה להמשיך לנסות דברים שלא עובדים. בואו ננסה דברים שבאמת הדרך היחידה לדעת אם יכולים לעבוד או לא, זה בניסוי, הזול ביותר והמהיר ביותר, בזמן הכי מוקדם שאפשר. ואיך זה בעצם בא לידי ביטוי? זה משהו שהוא מלווה את העובדים שלנו לאורך כל הדרך בעבודה. עובדים, יושב פה מאחור הבחור שעובד איתי בצוות, רועי, שהוא גייס, היום הוא בתפקיד אחר, אבל כשגייסנו אותו כרעיונאי, אוקיי? שיבוא ויגיד לנו, ימציא לנו פרויקטים חדשים. ובצוות הזה, כל מי שסוגר פרויקט מקבל מדבקה של נייר מקובצ'אץ' על המחשב שלו. יש אנשים שיש להם 30 מדבקות כאלה על המחשב, הם סגרו מלא רעיונות. זה כישלונות קטנים כי הם לא צוותים גדולים, זה בן אדם אחד שעבד על רעיון לפעמים חודש או חודשיים, אבל זה לא משנה, אנחנו רוצים לעודד את החשיבה מהסוג הזה. ברגע שכבר נהיה צוות שקרם עור וגידים ויש לו אנשים, אם הם סוגרים את הפרויקט שלהם מיוזמתם בגלל שהם הגיעו למסקנה שהוא לא יכול לעבוד, הם גם יכולים לקבל בונוס לפעמים מאיתנו. זה לא בונוס שמשנה חיים, כן? זה לא שעכשיו אתה יוצא לפנסיה, ממש לא, אבל זה בונוס שמסמל לך, עשית את הדבר הנכון, קיבלת את ההחלטה הקשה, ואנחנו רוצים לעזור לך למצוא את הרעיון הבא, או את העבודה הבאה, או את המשרה הבאה, בתוך X או בתוך גוגל, ולשמר אותך כעובד, כי באמת היית אמיץ. ובשלבים יותר מאוחרים, זה כבר הזכרת אחרות, אצלנו למשל בארגון, החג שאנחנו חוגגים, שלכל חברה יש את המסיבה השנתית, אצלנו המסיבה השנתית היא לא בקריסמס ולא בראש השנה וגם לא בפסח, היא בחג לטיני שנקרא Dia de los Muertos, יום המתים. אנחנו בונים במה בבניין, כל הצוותים מביאים את כל האבות טיפוס השבורים שלהם למזבח הזה, והם מספרים את כל הסיפורים של כל הכישלונות שלהם ומה הם למדו מזה, וככה גם ההחלטות בארגון מתבצעות. כלומר, אנשים חושבים, טוב, אתם עובדים בגוגל, יש לכם תקציב בלתי מוגבל. זאת לא החוויה של אף עובד שלנו. כולנו מרגישים שלהפך, אולי אם היינו סטארט-אפ, היה לנו תקציב יותר נדיב, כי כל היום אנחנו מתגמלים את העובדים לפי הלמידה שלהם. אתה מגיש תוכנית, אתה אומר איזה ניסוי אתה רוצה לעשות, מה אתה מקווה ללמוד מהניסוי הזה, נותנים לך תקציב רק לניסוי הספציפי הזה, אין לך מה לחזור לבקש עוד כסף עד שלא סיימת אותו, ואתה יכול להסביר בדיוק מה למדת ואיך זה שינה את החשיבה שלך, ומה בעקבותיו צריך להיות הניסוי הבא. ככה דברים מתנהלים אצלנו כל הזמן, וכישלון והצלחה זה לא מה שמשנה, מה שחשוב לנו זה מה למדת ואיך זה שינה את החשיבה שלך קדימה. אז זה בעצם העיקרון החמישי. ומפה אני אשמח לענות על שאלות. כיף. כן. הם יכולים לעשות, אני לא יודעת שהם עושים את זה. כן. תראה, אני לא יודעת אם AI יחליף את הרעיונאי. AI מפתיע אותנו כל הזמן. אם הייתי מדברת איתכם לפני שנתיים, והייתם שואלים אותי איזה עבודות ראשונות AI יוכל להחליף,
בחיים לא הייתי אומרת את העבודות שהיום אנחנו יודעים ש... כאילו, הייתי אומרת לך עבודות שאינן יצירתיות. הייתי אומרת לך AI, גם לפני אולי לא שנתיים, אבל לפני 3 שנים נגיד, נקודת ההנחה שלנו הייתה שמערכות AI מותאמות ביותר להחליף תפקידים מונוטוניים. תפקידים עם עבודה קבועה שחוזרת על עצמה, שאתה יכול ללמד את המערכת לקבל את ההחלטות הנכונות, אבל לכתוב ספר או לצלם סרט או ליצור פואמה, הייתי אומרת לך, אנחנו רחוקים מזה מאוד. לא באמת, בגלל שכל הרעיון של היצירה זה שאתה לא חוזר על משהו אחר, אלא אתה מייצר פה איזשהו משהו חדש. יכול להיות ששיר זה שיר זה שיר זה שיר, כן, אבל בסוף התכנים הם תכנים אחרים. יכול להיות שעיצוב של בניין זה עיצוב של בניין זה עיצוב של בניין, אבל בסוף יש לך המון המון מבנים למטרות מאוד שונות, שכל אחד מהם צריך להיראות אחרת. לנו למשל בצוות היה לנו עכשיו ניסוי של איזשהו מוצר שהיינו צריכים לבנות אותו, שהוא באמת מבנה גשמי, אוקיי? לא בניין, אבל משהו בסדר גודל כזה. ועשינו תהליך של inverse design, לראות איך מערכת AI הייתה מעצבת אותו. הם הביאו לנו עיצוב שבחיים, שנות אור של עבודה, לא היינו מגיעים אליו. מעניין אותי, רועי מכיר את המקרה הזה, אתה מסכים איתי על ההגדרה הזאת? כן. ביעילות. לא, מערכת שחשבה על ההיבטים שאנחנו הזנו, כן? אנחנו הגדרנו למערכת מה הצרכים. כן. אז אני חושבת ש-AI כל הזמן ממשיך להפתיע אותנו, וגם חשוב לי להגיד, כאילו, כל הזמן מדברים איתי על AI, העולם עכשיו נורא מתעסק ב-AI, אבל אנחנו לא באמת, ההתלהבות הגדולה היא לא באמת מ-AI, היא מ-Gen AI, אוקיי? Gen AI זה תת-תחום בתוך תת-תחום, בתוך תת-תחום, בתוך תת-תחום, שבסופו של דבר AI הוא הסבא רבא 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 שלו, ועכשיו כולם בהייפ סביב Gen AI, אבל מערכות בינה מלאכותית מלוות אותנו כבר 40 שנה. כולנו נסענו במטוסים בשנות ה-80 שהיה להם אוטופיילוט. אוטופיילוט זה בינה מלאכותית, כן? היכולת של מכונות לקבל החלטות קיימת המון המון שנים. אני לא יודעת להגיד לך מה ה-next frontier שלשם ייקחו אותם, אבל זה לא התפקיד של גוגל בריין. קודם כל אתם יכולים להיכנס לאתר שלנו, באתר שלנו כל הפרויקטים הציבוריים שלנו שדיברנו עליהם מופיעים, אתם יכולים לקרוא עליהם. שם אני יכולה להגיד לכם שיש לנו יחסית מגוון, מנעד מאוד רחב, יש לנו גם פרויקטים בתחום של חשמל ויעילות בתחום הזה, גם פרויקטים בתחום של Gen AI, גם פרויקטים בתחום של התחממות גלובלית, גם פרויקטים בתחום של distribution chains ויעילות בשרשראות אספקה, גם פרויקטים בתחום של חיבור לאינטרנט, גם פרויקטים בתחום של חקלאות, גם יש לנו מגוון מאוד רחב שאתם יכולים לקרוא עליהם באתר. בהחלט, החברה הרפואית של גוגל, ורילי, היא ילד שלנו. יופי, שמחתי לפגוש אתכם.